קוראים לי אלעד אבקרט, אני מנגן פגות, כמו שאתם רואים. התחלתי לנגן רק בגיל 39, אחרי שניגנתי קלרינט מקצועי הרבה שנים. הייתה לי הפסקה ארוכה מהמוזיקה, ואז בעצם הגשמתי את חלום ילדותי, שזה היה לנגן פגות. מוזיקה, מהי מוזיקה? אני חושב שזה האינסטינקט הרגשי הכי חזק אצלי, זה המוזיקה, זה הדבר שמפעיל אותי הכי חזק. כשאני שומע מוזיקה או כשאני מנגן, אז זה ישר מתחבר אצלי לרגש. זה מתנה, המוזיקה זאת המתנה, אני חושב, הכי גדולה של החושים.